אלוהים שלי אשר מאחורי הברוש ושברוח לרגע נרעד אלוהים שלי השעה שלוש יום שני שנת שבעים ואחת ולי יש היום יום הולדת תל אביב השעה שלוש לא בכל יום אני נולדת ולא בכל יום אתה מאחורי הבראש עשה שהוא יזכור אלוהים אתן אלאות אלוהי האנשים אלוהי ההפתעות אלוהי השמשות והירחים אלוהי המתנות והפרחים עשה שיזכור השנה עשה שיביא מתנה אלוהים שלי אשר מאחורי הברוש זה שברוח הרכין את ראשו אלוהים שלי השעה שלוש יום שני מה אכפת לך? מה אכפת לך אם הוא יבוא? בשנה שעברה הוא שכח וגם בשנה שלפני שעברה הוא לא זכר תמיד הוא מבולבל כל כך עשה שהוא יזכור אלוהים אתן אלאות אלוהי האנשים אלוהי ההפתעות אלוהי השמשות והירחים אלוהי המתנות והפרחים עשה שיזכור השנה עשה שיביא מתנה אלוהים שלי אשר מאחורי הברוש זה שהרכין את ראשו אל ראשי אלוהים שלי כבר אחרי שלוש ואצלי זה כבר קצת אחרי 30 טוב אז יש לי היום יום הולדת טוב אז מה אם שכח אז מה יש בכל שתי דקות אישה נולדת בכל שתי דקות נולד איש טיפש לא צריך שום ניסים אלוהים הגדול הוא פשוט שכחן הוא שוכח אלוהי השמשות והירחים אלוהי השום דבר אלוהי השוכחים אז מה אם חלפה עוד שנה בגלל זה מוכרחים מתנה אלוהים שלי הלו, ערב טוב חווה. ערב טוב אהוד. וערב טוב גם לכם. את מתרגשת חווה? אתה. אני כן, מה איתה? כן, השיר ששמענו תפילת יום הולדת של משה וילנסקי ותרצה אתר, הוא בעצם שיר ששייך לניפוץ התדמית שלך, שהתרחש בערך לפני שנתיים, למגינת ליבם של אחדים ולשמחתם של רבים אחרים. איך את הרגשת בכל אותה תקופה, ובעצם מדוע זה קרה? כלומר, פתאום התחלת לשיר שירים של נשים הרות אסון. לפעמים הרות סתם, לא תמיד הרות אסון. זה קרה כי באמת התבגרתי, ואתה מחפש נושאים שפחות או יותר יתאימו לגיל ולאישיות. ככל שהבן אדם מתבגר, אז יש כל מיני שירים שנראים עליו קצת מגוחכים. אלא אם כן הוא שר אותם
זאת אומרת, בידיעה ברורה שהם לא בדיוק מתאימים לו, והוא קצת צוחק על עצמו, אולי יש גם דברים כאלה. הרגשתי פתאום צורך לשיר חומר חדש, חומר שתמיד רציתי לשיר ולא העזתי לשיר, כי חשבתי שאני עדיין לא בשלה. ולחומר הזה הייתי זקוקה פשוט מבחינה טכנית, לתזמורת, כי הגיטרה לא הספיקה לו. זאת אומרת, לסוג הזה של שירים הגיטרה לא בדיוק הספיקה, ולכן הייתי צריכה תזמורת. אף פעם לא שרתי עם תזמורת, אז לא ידעתי בדיוק מה עושים על במה כשפתאום הידיים בלי גיטרה. וכאן מחזיקים מטפחת, לא עלינו, כן. לפעמים הקהל מוצאים מטפחות מרוב ייאוש. וכאן עזר לי צדוק צרפתי שהציל אותי מהעניין הזה של, הוא היה המטפחת שלי, נגיד, מכל הבחינות, הוא עזר לי. וזהו, והרגשתי שהשתחררתי מהתסביך הזה. כלומר, היום אני יכולה לשיר גם עם גיטרה וגם בלי גיטרה. בקיץ הקודם ביקרת בארצות הברית וערכת סיבוב של הופעות באוניברסיטאות שם, ואני יודע שהיית מרוצה ושנהנית ושאפילו הצלח. וגם ידוע לי למען האמת שהיו לך כמה וכמה הצעות מפתות לשוב אל ארצות הברית, אפילו לתקופה ארוכה יותר. בארץ שזמריה מגיעים בפעם השלישית מזד הפזמונים, וכבר חולמים על כיבוש צרפת, גרמניה, ואם ירצה השם גם ארצות הברית, מדוע בעצם ויתרת? תראה, הוויתור לא היה, אני לא יודעת מה זה נקרא ויתור. בשבילי, לנסוע לכמה שנים לחוץ לארץ, זה ויתור יותר גדול. זה מה שזה דרש באמת? אם הייתי רוצה לעשות מה שבאמת רצו שאני אעשה, זאת אומרת, זה לא, כיוון שגם בארץ לא נבניתי על שלאגר מסוים, אז גם בחוץ לארץ הקו שלי לא היה על על לחפש שיר שישבור את השוק. זה קורה, זה יכול להיות, כן. זה מזל. אלא פשוט לשבת ולהכיר את הקהל ולתרגם שירים כמו שהתחלתי לעשות, שירים כמו תפילת יום הולדת, כל מיני שירים אחרים שלי לאנגלית, וללכת ממש לבנות תוכנית באנגלית, כמו זה אמר, הכוונה הייתה כמובן לארצות הברית. את יודעת איזה תדמית הם תכננו לך שם? מה הם רצו שתעשו? מעין שנסוניירת, משהו בין שנסוניירת וזמרת עם. כן. כי זה, כי החומר שלי מצא חן ביניהם, זה חומר שבזמן האחרון לא שומעים הרבה באמריקה, הם מתחילים לחזור אליו קצת. תקופת הרעש קצת עברה, שירי העם גם כן לא בדיוק, אז מחפשים את הדברים שאולי פעם שרו זמרות כמו ג'ודי גרלנד, דברים כאלה, וגם כן היום כבר לא שרים. אז להם זה מזכיר צרפת נגיד, ופתאום הבאתי להם דברים כאלה באנגלית, שירים שהם לא מכירים. אבל לגביי זה היה פשוט אומר לוותר על הקהל שיש לי כאן בארץ, וזה יותר חבל. כי מה שקורה שאתה, נפגשתי שם עם הרבה זמרים ישראליים, ולא רק ישראלים, מארצות שונות שמנסים את מזלם שם, כי זה באמת מפתה, זה שוק עצום, זה שוק נפלא. זה קהל שאם הוא מקבל אותך, אז אין שום קהל בעולם שידמה לו, שיודע איך להראות לך שהוא מעריך את מה שאתה נותן לו. אבל המספרים שם הם כאלה עצומים, שאתה בכלל מתחיל לאבד את הקשר האישי עם הקהל, זה כבר לא קהל, זה כבר מפלצת. זה מספרים סטטיסטיים, זה כך וכך אלפי קוני תקליטים, וכך וכך מיליוני צופי טלוויזיה, כן, אבל אין לך כמעט שום קשר אישי עם הקהל, וחבל לי נורא לאבד את זה, יש לי את זה כאן. וזה לפי דעתי הדבר הכי חשוב לאומן, ואני יודעת שיש הרבה זמרים בחוץ לארץ שמקנאים בגלל זה. אז טוב לי, למה לי? את יושבת עכשיו כרוכה בגיטרה שלך. כן, לגמרי. אנחנו ננצל את ההזדמנות, ואולי תזכרי בשירים שאת עדיין מחבבת, כיוון שזמרים נוטים לשנוא אפילו אחרי שנים אחדות. שירים ישנים? כן, שהם הקליטו בעצמם. מה עם השירים שאת זוכרת בחיבה? להזכיר לך קצת פה ושם. כן, ואם כבר הגיטרה איתנו. נזכיר, אולי מההתחלה לגמרי, אז היה דבר כזה. היום אולי נדחת בו הלילה ולא נשאף לאור כוכב זה דרך הלילך והיה לנו לאוסנת היה סוסן סוסן אפור שיר שגם התחיל קצת את רעיון שירי הילדים והיה רוחות חמות
נשבו בינות בשביל על הבריכות. ו... ואולי? ואולי גם... כן. מרדף? כן, ואולי גם מרדף. אולי גם מרדף. ואולי גם אליעזר בן יהודה. אולי גם אליעזר. ואנחנו עדיין. נשמע את שני השירים האלה, שאת מילותיהם כתב ירון לונדון. הלחן למרדף של נחום הימן, והלחן לאליעזר בן יהודה. מתי כספי. חווה, בבקשה. טובה שהדבש בעורקיה אך דם בנחליה כמים נוזל ארץ אשר הרריה נחושת אבל עצביה ברזל ארץ אשר מרדפים קורותיה אלפיים דפים ועוד דף עד שנשרף עוד מעט כל חמצן ראותיה בגלל מרוצת המרדף. ארץ אשר ירדפו האויביה והיא את אויביה תרדוף במרדף היא את אויביה תשיג אך אויביה הם לא ילכדו הבקר זו הרואה את חייה מנגד תלויים כעליה נידף היא יראה אבל כמו לא הייתה כלל מודאגת תמתין עד לתום המרדף תום המרדף מסתתר בנקיק מצפין את פניו במחבור, במחבור אך לסופו הוא יבוא כמו השמש אשר ממזרח היא תבוא אז לא יותר אמהות תקוננה ולא על בניהם האבות כן הוא יבוא ורגלינו עד אז לא תלענה לרדוף בעקבי התקוות ולתואר ולשם ובחצות האששית בחלונות היה רושם במילונות תילי תילים מילים יפות מילים אפות מתגלגלות מן הלשון אליעזר מתי תשכב לישון הן קומתך כמעט אפיים שחר והעברית אשר חיכתה אלפיים היא תמתין לך עד בוא השחר אליעזר בן יהודה יהודי מבדח מילים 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 הוא פדה ממוחו הקודח מה העברית אלפיים נו אז מה הבא נעירנה ונמציא את היוזמה את המגהץ, את הפצצה, את הריהוט בקצה נוצה בכתב רהוט כתב קרובית, כתב גלידה כתב את כל, את כל מילון בן יהודה ועוד הוסיף מילים לברוא ונוצתו המהירה לא נחה והשפה גדלה ולא הכירה את מראה דמותה
מראה דמותה בבוא השחר. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח. מילים מילים, מילים מילים, הוא בדע ממוחו הקודח. נולד לו וחזות האיש אמר, זה הבחור, אקרא לו בן יהודה איתמר, שמיינקות ועד גמילה מיום בוא, בברית מילה ועד מותו קרותה לו ברית עם העברית, ומלחמה לו את הלעז להחריט. איתמר אכן היה בסבר, והלשון בפיו הייתה שפת עבר. איתמר בן אבי, שאביו היה נביא, גבר כלבבי. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח. מילים מילים, מילים מילים, הוא בדע ממוחו הקודח. חווה, זמרים ישראלים רבים, בעיקר בשנה שנתיים האחרונות, כותבים בעצמם את שיריהם, לפעמים רק מילים, כן. לפעמים רק מנגינה, לפעמים את שניהם. איך זה שאת מכתיבה בדרך כלל את המילים שאת רוצה, נותנת ממש סקיצה של השיר שאת מעוניינת בו, לא בעצם כותבת בעצמך את השירים שלך? הנה, שאלת וענית, כיוון שאני מכתיבה. כיוון ש... חשוב לי לשיר את מה שאני רוצה להגיד, ולא כל כך חשוב אם שמי חתום על השיר או לא חתום, כיוון שמבחינה טכנית אני לא כותבת כל כך טוב. וכיוון שאני חושבת שזה טוב שזמר יושב עם בן אדם ואומר לו את מה שיש לו, את הרעיון שלו, והאדם שיודע לכתוב כותב. ובינתיים אני לא עד עכשיו לא הרגשתי צורך חשוב באופן מיוחד לכתוב את שיריי. לאט לאט כן הייתי רוצה, צריך בשביל זה איזה מין אומץ, אומץ אחר, זה כאילו צד אחר של המטבע. אם אתה עומד על הבמה ושר שירים של אחרים ואתה עומד על, זה אומץ בכלל לעמוד על הבמה, זה מתח, וזה עוד לעמוד ולשיר שירים שאתה כתבת, זה ייקח אצלי קצת זמן. האתגר זה הבא. יבוא. כן. האם את מתקשת בהשגת שירים לאורחך? זה קשה, זה... קשה מאוד, כיוון ש... בייחוד... בעיקר המוזיקה, מה ש... דווקא המוזיקה. דווקא המוזיקה. כי ככה אפשר... אם אני רוצה איזה מילים טובות, אני יכולה לתרגם לשיר מצרפתית, או מאנגלית, או מאיטלקית, או מיוונית. אבל המוזיקה שתהיה גם של היום, וגם שלי, גם טובה, קצת קשה. אנחנו במכנה מוזיקל, אנחנו קצת ככה, עוד יש פה קצת בלבול, עוד יותר מדי סופגים מכל מיני צדדים, ועוד אתה עוד לא רואה, אני עוד לא ראיתי את הסשה ארגוב החדש שקם, הצעיר. זאת אומרת, משהו שזה גם כן ספג מהרבה מקומות, אבל זה דבר בפני עצמו, ולי אישית זה מריח מארץ ישראל. האם את משתדלת להגיע אל המוזיקאים הצעירים יותר? כן, אני כל הזמן, זה השיטה שלי היא כל הזמן לעבוד עם, עם, עם הוותיקים, עם וילנסקי ועם ארגוב, עם נעמי שמר, ולצד זה כל הזמן אתה תראה אצלי, לא תמצא תקליט או ערב או תוכנית שאני עושה שלא יהיו בו שמות של אנשים חדשים, או חדשים לגמרי או חדשים בשבילי. כשאת עוסקת בתרגומי שירים, כשאת שרה שירים מתורגמים, כן. מהי הארץ שאליה את בדרך כלל ממהרת?
כדי לחפש חומר? צרפת. בזמן האחרון גם השירים האמריקאים... משום שהם נעשו קצת צרפתיים. נעשו קצת צרפתיים בנושאים שלהם, נכון. זה מה שיפה כל כך, שהמוזיקה היא קצת עממית ואמריקאית והנושאים... אבל כמובן שאני נמשכת לשירים של ז'אק ברל ושל ז'ילבר בקו, של... ושל ז'ורז' מוסטקי. בעצם את פרסמת אותו אצלנו. בין אלה שפרסמו אותו. הייתי אומרת שיוסי בנאי עשה את זה הרבה יותר טוב. לפניי. את מוסטקי? כן. באיזה שיר? הצועני, פרצוף של צועני. כן. אולי תשמעי לנו את את חירותי של ז'ורז' מוסטקי והמילים העבריות של יורם טהרלב. בבקשה. שמרתי לי אותך כמו כוכב בשר. את חירותי, עזרת לי לעמוד בכל כאב וצער, ולצעוד בדרכי גורלי עד תבוא גם עליי השלכת, ולרקום חלומות על קרני הלבנה, וללכת, ללכת. את חירותי, למען רצונך, את שבועותיי הפרתי. את חירותי, לשמור בריתי איתך, את חולצתי מחרתי. סבלתי הרבה וכאבתי בלי די, רק למען אמון בי תיתני. נטשתי ארצי וטובי ידידיי, ושלך רק הנני. את חירותי, הורית לי לוותר על תפנוקים ונועם. את חירותי, לימדת את ליבי גם בבדידות לשמוח. את שלימדת אותי לחייך למראה הרפתקה שחלפה לה, ללקק את פצעי במסתור ולקום וללכת לי הלאה. את חירותי, בלילה קר הפרתי את בריתנו, כך לבדי ערקתי מהשביל עליו פסענו שנינו. בגדתי בך חירותי הטובה, אל הכלא פסעתי בצער, אל הכלא החם אשר שמו אהבה, נאספתי כמו נער. וסוהרת יפה בתנועה רחבה נעלה את השער. הסתובבת. חווה, עד כאן שירים שאנחנו מכירים היטב, כן. ומכאן שירים שאנחנו עומדים להכיר. כן. בימים אלה בעיצומו של... עיצומה של הצגת יחיד חדשה. חדשה. מה את יכולה לספר לנו עליה? פשוט קראנו להצגה חווה אלבושטיין והפלטינה, וזה פשוט שירים, בחלקם בסגנון שלי, לגמרי, בחלקם בסגנון של הפלטינה, ובחלקם דברים משותפים שיצאו נחמד מאוד. כל אחד תרם ממה שהוא אוהב ויודע, ויצא איזה מין דבר חדש ומעניין. מי ומי בפלטינה? רומן קונצמן, שאיבד את כל השירים לערב. לגביי הוא מאבד חדש, ואני מאוד מאוד שמחה שהכרתי אותו, וכדאי שיכירו אותו, כי באמת עשה עבודה נהדרת.
עוד שני עולים חדשים מרוסיה הם נחום פרפקוביץ', שהוא פסנתרן, כן, פסנתרן, אורגניסט, כנר, ומנגן על קלרינט והרמוניקה. ויקטור פונרוב, שהוא הגיטרה בס. ושני הישראלים, הצברים שלנו זה ארלה קמינסקי, טופים, ואלונה טורל. שגם תרמה בהלחנה? כן, כמובן. מה נשמע מתוך התוכנית החדשה? נשמע אולי שניים או שלושה שירים. הראשון יהיה הילדה על הנדנדה, שיר שתרגמה תרצה אתר. כתב אותו במקור קאימי, הברזילאי. ושיר שכתבה אלונה טורל, מה נותר. לפי מילים? שלי. אה, אז זה קרה בכל זאת. כן. נשמע. כזה בית עם פרוזדור
בבוקר לעבודה, אחר כך הולכת למספרה, עושה לה תזרוקת ותררה, לוקחת מהגן את הילדה, הולכת לחנות וקונה גלידה, שמנת ולחם וגם חמאה, אומרת שלום ותודה רבה, ושוב פעם הולכת לעבודה. פעם לפעם אל תשכחו לבקר את ההורים מפעם לפעם הם רק שניים ואתם רבים אתם רבים והם עייפים והם רק שניים חווה אלברשטיין תסיים בשיר שכתב ז'ילבר בקו,
וזהו שיר אודות זמרת מזדקנת. את השיר תרגמה לעברית תרצה אתר, בצרפתית נקרא השיר אולגה, ובעברית שמה של הזמרת סימון. חווה אלברשטיין, תודה רבה לכם וערב טוב. הסנה זורמת לחופי עיר האבן, מקיץ לוהט אלי חורף וחפורות. אור פניי מקומץ, שערי כמו תבן, אך ליבי מהבהב כפנסי מטרו. הלב שלי מואר באור העבר, כן, ליבי זוכר תשועות רועות וכל המון. קהל גדול ורב בשערים ציפה לי, נראה חיוך אחד, מבט אחד, סימון. נכון, אני סחבה בלה, סימון שכונתה הגדולה. לו ראיתם אותי עולה על הבמה לבד, וואלה! זו אני, זו אני אשר תחת הגשר פורטת על קטרוס שאין בו אף מיתר. אינני בוכה אך גם איני צוחקת, אני כל כך גדולה שזה כבר אי אפשר. יהיה טוב סימון, החיים הם כמו גשר, בני אדם מהלכים על משטח של בטון, ולפעמים הם גם זורקים כסף ואז צריך לתפוס. תפסי את זה סימון. נכון, הם אינם נראים, סימון, סימון, הם פשוט לא זוכרים, הם לא יודעים מי את מדם, זוכרים בקושי את עצמם. זורם הנהר וזורמים השמיים, את עינייך עצמי יוצאי לך לדרכך, כי לדרך הזאת אין יוצאים פעמיים, יפה וריקה והיא רק בשבילך. סוף הגשר הוא רק תחילתו של הגובה, עמדי וזמרי אל כל מי שיבוא, אחר כך השתחווי והושיטי הכובע, והצליל המטבע הכריזי בראבו. סימן, זכרי אין הכל תיאטרון רחב ושטוף אורות מהבהבים, ואין ברירה, הולכים סימון, הולכים סימון, הולכים עד שהאורות, עד שהאורות קווים. לידי גודייבה, אישה עדינה, נקייה, חרוצה, מנומסת. לידי גודייבה, ראיה נאמנה, בת 35 ותוססת. בלילה חורפי התפתלו על השטיח, בין ערות וקיקים נוצצים, בין יינות לגבינות, כשנכשל הוא הבטיח להקפיא את גידול המיסים. לידי גודייבה, גבירה לדוגמה, אמיצה, לבנה ואוהבת. מחסורו היא כואבת. שבוע חלף הוא שכח את שהבטיח, וכשבא אליו בחמה המיסים יבוטלו, הוא צחק והטיח, אם על סוס תרכבי אהומה. לידי גודייבה התפילות לחשה, באמבט שושנים וטרף אורן. לידי גודייבה חפפה את ראשה במרקחת ביצים וציפורן. בבוקר בהיר לבושה בחסדיה, היא רחבה על סוסה אל העיר.